הגעתי בגיל 4 לקדומים. גדלתי בקדומים. הגענו לחמד לפני כ-12 שנה. גרנו בהתחלה בקרוון, ואז עברנו לעוד קרוון, ואז עברנו פה לאיזה מין מבנה מפח, ובנינו פה בית, בית קבע. בית קבע בהר חמד, זה מסמל את ההשתקעות, את השורשיות, זה אומר שהמקום הזה, לא מתכננים לעזוב את המקום הזה. נגור בהר חמד זה ליישב קודם כל את ארץ ישראל, לשמור על הגבול, כי מפה, מי איתנו ולכיוון מערב אין כלום. וזה להיות מגן של היישוב. כשהייתי בתיכון כבר התנדבתי במכבי אש בקרני שומרון, כשהקימו את התחנה שם. לפני כמה שנים אספו, גייסו חבר'ה בשביל להקים פה מחדש את היחידת מתנדבים של קדומים. הצטרפתי, עברנו קורס, ומאז אנחנו פה צוות כיבוי קדומים. להיות חבר בצוות זה אומר להיות כונן, מוכן כל הזמן לקפוץ לכל אירוע שמתפתח ביישוב ובאזור. יצא לנו להיות בשריפה פה ביישוב ולחלץ לקוד מקומה שנייה מבית אפוף עשן. אם לא היה פה צוות בקדומים שנותן את המענה הראשוני והמיידי, זה היה נגמר במצב יותר גרוע. חד משמעית, הצלנו פה חיים, והדבר הזה בעצם נותן לנו את האוויר הלאה, וזה בשבילנו הכל.